יש לנו שקט? בית העמודים חוגג 10 שנים. זאתי הסיבה שהתכנסנו פה עכשיו, הזמנו כ-100 מוזיקאי ג'אז ישראלים פעילים להומאז' לצילום מאוד מאוד מפורסם שנעשה על ידי ארט קיין ב-1958 בהרלם, ניו יורק, והנה אנחנו כאן. את הרעיון לצילום הזה יזם לפני 3 שנים יובל כהן. אני בטוח ב-100% שלא עשו כזה דבר עוד בארץ, למרות שיש לצילום הזה עשרות מחוות. והיום בעצם התאגדו כל המוזיקאים שמנגנים פה שבוע שבוע לתעד את כולם באותו מקום, במקום המדהים הזה, שנקרא בית העמודים, שהוא בעיניי, בעינינו, הסמל של הג'אז בארץ, של הסצנה המדהימה הזאת. בתור מישהו שגדל פה במדבר מבחינת מוזיקה, מבחינת ג'אז, עם מעט מאוד נגנים, לראות כל כך הרבה נגנים שמתאספים יחד, זה תחושה נהדרת, זה כיף, כיף גדול.